אחד מגדולי התלמידי הבעל שם טוב, רבי מנחם מנדל מויטבסק, אומר, אחד הקשיים שאנחנו מתמודדים הרבה מאוד זה עם עניין הפרנסה. וכל אחד עובר את הניסיונות, את הקשיים וההתמודדויות שלו. אומר רבי מנחם מנדל, אומר כך, ובשעה שאדם נמצא בתוך העיסוק, בתוך התרדה, בתוך המציאות שלו, ברגע שהוא זוכר את הקדוש ברוך הוא, ואומר, או חושב בליבו, ואומר, כל הברכה וכל הפרנסה זה מעט השם, על ידי זה פותח פתח של, של שפע בפרנסה. אבל אומר רבי מנחם מנדל, יש הרבה מניעות, הרבה קשיים שיבוא לאדם שפע גדול בפרנסה. לכן צריך הרבה פעמים להתחזק. ולזכור שמחשבה אחת בתוך היום יום, בתוך העיסוק, שאפילו שאדם צריך עכשיו להיות בתוך עצם העבודה והעשייה והמסע ומתן או המסחר וכן הלאה, וכל אחד לפי עניינו, בתוך העבודה עצמה מדי פעם בפעם, פעם אחת בשעה, לזכור כל ההצלחה, כל הברכה, כל השפע, זה מתנה מאת הקדוש ברוך הוא. ואם הוא נותן, זה קיים. ואם הקדוש ברוך הוא לא ייתן, לא יעזור שום השתדלות. שמעתי מאחד הצדיקים שאמר פעם שטוב לכתוב את זה על פתק, לשים את זה בכיס של החולצה, כל שעה לקרוא משפט אחד. כל פרנסתי וכל השפע שלי תלוי בברכה של הקדוש ברוך הוא. זה הכל. כל שעה להסתכל בזה, רק כדי לזכור את זה. אומר רבי מנחם מנדל מויטבסק, יסוד מאוד גדול. ועל ידי ההתחזקות הזאת של המחשבות של האדם, על ידי זה מתברכת פרנסתו של האדם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.